השד לאחר הכריתה שלו יכול לסייע לנשים רבות שחולות בסרטן השד ונאלצות להתמודד גם עם הפגיעה האסתטית בגופן שלרוב מתלווה למחלה. מהו שחזור שד? מהן השיטות העיקריות הנהוגות כיום לשחזורו? על כך בסרטון הבא. קבוצת הטכניקות שמשמשת אותנו לשחזורי שד בנויה כמו סולם שהולך מהטכניקה הפשוטה ביותר לטכניקה המסובכת יותר, ובדרך כלל אנחנו משתדלים להשתמש בשיטה הפשוטה ביותר. האופציה הפשוטה ביותר שעומד בפנינו היא לאחר שהמנתח כורת חלק קטן מהשד, אבל לא את כולו, להשתתף בניתוח ולתכנן אותו מראש כך שהשד שומר על צורתו היפה, העגולה והסימטרית. התחום הזה שהתפתח לאחרונה קרוי אונקופלסטיקה. הטכניקה הבאה שעומדת לרשתנו היא שחזור שנקרא שחזור אלופלסטי, שבו אנחנו משתמשים במשתל סיליקון מהסוג שמשמש בדרך כלל להגדלות חזה. בדרך כלל, לאחר שהמנתח גומר את הניתוח, אנחנו מנסים למקם את המשתל במקום האופטימלי מתחת לשריר החזה הגדול, ובמידה והכיסוי איננו שלם, יש לנו מגוון של טכניקות לכסות את המשתל. אחת האופציות היא שימוש באור מיוחד שעבר הכנה מוקדמת במעבדה ונקרא כיסוי ביולוגי. הטכניקה הזו, שחזור אלופלסטי, מהווה את השיטה הנפוצה ביותר, הקצרה ביותר ועם שיעור הסיבוכים הנמוך ביותר. בדרך כלל התוצאה היא טובה, והיא משמשת גם במקרים של כריתת שד פשוטה, גם במקרים בהם הגוש הסרטני הוא גדול מדי על מנת להשאיר מספיק שד לתיקון קוסמטי, וגם במקרים בהם יש צורך בכריתה מונעת של שתי השדיים, במקרים בהם הסיכון הגנטי או המשפחתי או שניהם גם יחד גדולים מאוד. הטכניקה הבאה שעומדת לרשותנו לשחזור שד היא שימוש ברקמות העצמיות של המטופלת. ובדרך כלל אנחנו משתמשים במקום ראשון בעור ושומן מהבטן או מהגב, כאשר הם רכובים על שריר שמהווה את הציר לאספקת הדם. הניתוח הזה הוא עדיף במקרים בהם המטופלת עברה הקרנות או שמתוכננות הקרנות בהמשך, וכמובן שיש יתרון לשימוש ברקמה עצמונית. החיסרון הוא שהניתוח כרוך בוויתור מסוים של הרקמה מהאזור התורם, ויתור על השריר ולעיתים פגיעה בדופן הבטן באזור בו נלקח השריר, שריר הבטן הישר. השלב הבא בסולם השחזורי הוא האופציה המיקרוכירורגית. ניתן לקחת את העור והשומן מהבטן, מהגב, מן העכוז או מהירך הפנימית ולהעביר אותם לאזור השד המשוחזר מבלי לרכב על השריר, אלא לחבר את כלי הדם בעזרת מיקרוסקופ קצה לקצה. זוהי הטכניקה המיקרוכירורגית ויש לה הרבה מאוד יתרונות, פרט לעובדה שהניתוח אורך זמן רב ושיעור הסיבוכים עולה אף הוא. קיימת לצערנו עדיין נטייה להזניח את הנושא האסתטי והקוסמטי הקשור בכריתות שד או בניתוחים עקב סרטן השד, בטענה שזה לא חשוב לבריאות האישה וממילא אפשר לבצע את הכל מאוחר יותר. הטענה הזו לדעתי היא איננה מדויקת וגם איננה נכונה. קיימים מחקרים רבים שמראים כי ההתמודדות של המטופלת עם המחלה טובה הרבה יותר כאשר דמות הגוף שלה וסביבות הרצון שלה מהמראה שלה היא טובה מבלי הצורך להוסיף לקשיים את התחושה של נכות פיזית, אסתטית ונפשית.